חודש אלול, אני לדודי ודודי לי. חודש של החיבור והחיבוק של עם ישראל לאביהם שבשמיים, בכלל ובפרט. לא כתוב אנו לדודנו ודודנו לנו, שהכוונה היא על כללות ישראל. כי זה ידוע שכללות ישראל ועמך כולם צדיקים. עם ישראל בכללו ודאי נקרא עם קדוש, עם ישראל בכללו נקרא עם צדיק, רק בפרטים יש מה שנקרא נחשלים. חודש הזה לא נאמר בלשון רבים, אנו לדודנו ודודנו לנו, שבכללות יש את החיבור, בכללות יש את החיבוק. לא, גם בפרטות, אני לדודי ודודי לי, באופן הפרטי ביותר, גם שם באופן הפרטי ביותר האדם יכול למצוא את החיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא. בחודש הזה, חודש של מתנה, חודש נפלא, חודש שבו אנחנו מתחברים לאמונה, מתחברים למקור החיים האמיתי, שזה הקדוש ברוך הוא, באר מים חיים. מי אדם יכול לשאוב חיים אם לא ממקור החיים, שזה הקדוש ברוך הוא? כשאדם מחובר על הקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. וזה עיקר רצון השם, הדבקות בו ולדבקה בו. כשאדם נדבק בקדוש ברוך הוא, מי יכול לפגוע בו? מי יכול להתקרב אליו? כשאדם מדבק מחשבתו בהשם יתברך, אין שום כוח בעולם. כידוע הסגולה של רב חיים וולוז'ין, זכר צדיק לברכה, מנפש החיים, ששם הוא מעריך מאוד הסגולה הגדולה והמפורסמת שלו, שכאשר האדם חי בהכרה ברורה, מתאר את מחשבתו, מחזק את הכרתו, ובתואר ליבו באמת חש את הקדוש ברוך הוא, ויודע שאין שום כוח מבלעדי השם, ומבין במילה שמאחר ואין כוח מבלעדי השם, אז ההידבקות שלו בכוח הבלעדי הזה, שזה הקדוש ברוך הוא, שום כוח לא יכול לשלוט עליו, שום כוח זר, שום אויב, שום טומאה, שום סטרחה, שום דבר לא יכול לשלוט עליו. החודש הזה של חודש אלול זה זמן גדול ונפלא להתחזק בסגולה הגדולה והנפלאה הזו של אין עוד מלבדו. גם אם כל השנה זה קשה יותר, אבל בחודש הזה הקדוש ברוך הוא פורס את ידיו, כמו אדם שבא לחבק את חברו, אז זה מתחיל ונגמר. אבל מה, כאן חז"ל נתנו לנו מתנה, אבל נתנו לנו כאן איזה אזהרה גם. אני לדודי. יש שני בני אדם שמתחבקים, אבל אחד נותן סימני חיבוק, ואז אחרי שהוא נותן סימני חיבוק, גם השני מתנפל עליו בחיבוק. היום שני מטר. אשריך רבי שמעון. עם הקדוש ברוך הוא אין שני מטר. עם הקדוש ברוך הוא לדבקה בו, הקדוש ברוך הוא צריך להידבק בו. הקדוש ברוך הוא אנטי קורונה. זה מי שרוצה להידבק בהשם ברך, הוא יכול, יש לו את האפשרות להידבק את הדבקות הכי גדולה, והוא מוגן מכל החיידקים שבעולם. אני לדודי. שני אנשים שאמורים להתחבק, אומרים לנו חז"ל, תשמע, החיבוק פה לא מתחיל מהקדוש ברוך הוא. תדע לך, כמה שהחודש הזה הוא חודש של חיבוקים, כמה שהחודש הזה הוא חודש של דבקות, אבל כאן נתנו לנו חז"ל איזו אזהרה קטנה. דע לך, זה לא מתחיל מהקדוש ברוך הוא. תתחיל אתה את החיבוק, ואז הקדוש ברוך הוא יתנפל עליך בחיבוק יותר חזק. אבל תתחיל אתה את החיבוק. אם אתה תעמוד עם ידיים שלובות,
ידיים למטה, לא תיתן איזה סימני חיבוק, אז הקדוש ברוך הוא לא יחבק אותך. אני לדודי, קודם אני לדודי, ואחר כך דודי. נו, מה זה כבר קשה לתת סימנים של חיבוק? מה זה כל כך קשה? אדם בא לאיזה שמחה, לאיזה אירוע, אם אתה רק נותן איזה סימן של חיבוק ישר, השני מתנפן עליך, כי זה אירוע. זה אירוע של שמחה. זה לא איזה מצב שהאדם יימנע מלתת לך בהתאם למה שאתה עושה. זה אירוע של שמחה. מה שאתה עושה, אתה מקבל בהתאם. ולכן, חודש אלול זה חודש של אירוע של חיבוקים. אירוע של רחמים וסליחות. כשאנחנו רק נראה סימני חיבוק, הקדוש ברוך הוא מצידו ישר ייתן את העטיפה ואת החיבוק ברחמים, באהבה, כי באמת החיבוק של הקדוש ברוך הוא הרבה יותר אבהי, יותר, הרבה יותר אוהב. כמה שהחיבוק שלנו אוהב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, האוהב עמו ישראל הוא הרבה יותר חזק. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו, זה אהבה הרבה הרבה יותר חזקה. כך שגם אם אתה מראה את אני לדודי, תדע לך שאתה תקבל מהדודי לי הרבה יותר. אתה תראה מעט, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה. ואז אתה מקבל אהבה אמיתית. אצל הקדוש ברוך הוא זה אהבה בלי פניות. נכון? ולכן כמה צריך האדם בחודש הזה, כמה שיותר להשקיע בעני לדודי, כי ככה בהתאם אתה תקבל פי כמה דודי לי. כמה שאתה יותר תשקיע בעני לדודי, כמה שיותר תשקיע בהתבוננות, כמה שיותר תשקיע בתודה לקדוש ברוך הוא, ביראה מהקדוש ברוך הוא, בחשבון נכון, להיות באמת נאמן לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך בכפלי כפליים. חודש הזה צריך לנצל אותו, לא לתת לחודש הזה לברוח לנו מהידיים. איזה זכות יש לנו פה, אנחנו כאן בבית הכנסת מוסיוף, אלה ששומעים בכל הלשון או בכל העולם, לא בכל העולם. למה אתם יודעים, למה יש זכות מיוחדת? אתם יודעים למה? נגיד לכם למה. הזכות המיוחדת היא שאנחנו היום ליל א' באלול. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, לראות מי בא ראשון. מי בא ראשון? אתם יודעים שתמיד מי שבא ראשון, יש לו הרבה הרבה יותר זכות מאשר מי שבא יותר מאוחר. כשהמלך מזמן לשעה מסוימת ולזמן מסוים, מי שמאחר, אז הוא כושל. כמה שאדם מאחר יותר, הוא כושל יותר. אנחנו ברוך השם זכינו שתופסים את החודש מליל א' באלול. ברוך השם, אולי עבר איזה שעה, שעתיים מצאת הכוכבים, אבל עדיין ראש חודש, וברוך השם אנחנו תופסים את החודש מההתחלה. באים לקדוש ברוך הוא, כולנו כאיש אחד בלב אחד, ומכריזים את הכרזת אני לדודי, לדודי לי. מתחילים את החיבוק, מתחילים את האהבה, ומתחילים אותו מתחילת החודש. ותדעו שכל מי שבא ראשון נזכר, כל מי שבא יותר מוקדם יותר מרוויח. והסיבה פשוטה, מכיוון שאדם שמאחר, אומר הקדוש ברוך הוא, למה איחרת? למה איחרת? אני מחכה לך מתחילת החודש, אני מחכה לחיבוק שלך מתחילת החודש. למה איחרת? איפה היית? איפה היית באלף אלול, בבית אלול, בגימל אלול, בדל, מה, לא גמרת את הבין הזמנים? לא גמרת את החופש? לא גמרת את הג'יפים? לא גמרת את האטרקציות? אני יודע איפה היית? מה, לא גמרת? אלף אלול, מתחיל את החיבוק כבר עם הקדוש ברוך הוא, איפה היית? לכן כמה שאדם בא יותר מוקדם, יש לו זכות יותר גדולה. כמה שאדם מקדים יותר, הקדוש ברוך הוא רואה את זה בעין יפה יותר, מתמלא עליו בחסד, ורחמים יותר. כדוגמת זאת אנחנו רואים אדם שבא ראשון לבית הכנסת. חז"ל אומרים, איזה מעלה יש לו. אדם שבא ראשון לבית הכנסת, פותח את הבית הכנסת, איזה זכות מעלה יש למי שבא ראשון. אומר הזוהר הקדוש, למה זה דומה?
זה דומה למלך שקבע אספה עם כל מיני אנשים, והמלך בא ראשון, קבע בשבע, בא בשבע. המלך בא בשבע כי הוא קבע עם האנשים בשבע, אנשים לא באו, בא רק בן אדם אחד. אז מה המלך עושה? מה המלך עושה? המלך בא בשבע, כפי שקבעו. והמלך רואה שהאנשים עוד לא באו, בא רק בן אדם אחד. אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא ונפלא, המלך הזה יושב עם הבן אדם הזה, אומר לו שלום, מה נשמע, מאיפה? יש לו זמן לדבר איתו, מכיוון שמחכים לאספה, עוד לא באו אנשים. אז מה המלך עושה? מדבר עם הבן אדם הזה שבא ראשון. אומר לו, מה נשמע, מאיפה אתה, מה אתה, מה העסקים שלך, מה העיסוק שלך, מה הסיבה, למה באת, מה אתה צריך, למה שהוא מבקש, הקדוש, המלך נותן לו. אותו דבר אומר הזוהר הקדוש, אדם שבא ראשון לבית הכנסת, יש לו את הזכות ואת החסד והרחמים להיות מקורב לקדוש ברוך הוא יותר מכל שאר הציבור שיבואו אחר כך. ברוך אתה אדוני מלך כל ידוע. אותו הדבר גם בחודש אלול, אדם שבא ראשון ושומע את ההכרזה של אני לדודי ודודי לי ובא ראשון, כמה שהוא בא ראשון יותר אזי הזכות שלו גדולה יותר. לכן כבר מהלילה אדם צריך לחשוב עצות בניחותה, לא בלחץ. יש אנשים נלחצים מהחודש הזה, איזה לחץ, אלול, מוסרים, דרשנים, מטיפים, מאיימים, מפחידים, איזה חודש זה, יאללה מתי יעבור כבר, נגיע נחזור לשגרה וגמרנו. ואז אתה שומע שיחות יפות על פרשת שבוע, מתי יגיע בראשית, יבוא הרב בן ציון מוצפי, יספר לנו על הבראשית, על הנוח ועל האדם, דרשות יפות, יפהפיות. מה עכשיו אלול, מה עכשיו אלול, מה עכשיו עם כל הפיצוצים האלה עכשיו? אבל צריך לדעת, החודש הזה הוא נועד, הוא נקרא חודש הרחמים, כי שמו כן הוא, זה חודש הרחמים. זה חודש שבו הקדוש ברוך הוא פתח שערי שמיים לרחמים ולרצון. זה חודש שבו הקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות למידת הרחמים להתמלא בעולם. ופה אני אתן הסבר בסייעתא דשמיא שהדברים יובנו היטב. קודם כל אני אקדים הקדמה. מה בעצם העניין הזה של התשובה? לכאורה זה נשמע כמו ויתור. למה? הירושלמי במכות, ובעוד מדרשים זה כתוב. כתוב שאלו לחוכמה מה משפט החוטא, מה אמרה החוכמה, ונפש החוטאת תמות. מה זאת אומרת? אדם שמרד במלכות, מרד בקדוש ברוך הוא, אומר את החוכמה האלוקית, השכל הישר, נפש החוטאת תמות. שאלו לנבואה, ורשעים תרדף רעה. שאלו לתורה מה אמרה, אפילו בשוגג, צריך להביא קורבן, איזה פרה שמנה של כמה אלפי אלפי שקלים. שאלו לקדוש ברוך הוא מה משפט החוטא, אמר הקדוש ברוך הוא, בדברים אני מוחל לו, שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. לא מוות, לא זה, לא זה, בוא בדברים, בוא נסגור את הסיפור בדברים. נשב, נדבר. תבוא, תביע חרטה, תגיד שאתה באמת מתחרט, משנה את עצמך, מקבל עליך איזה קבלה, מתקדם לאט לאט, ובעזרת השם, בזה אנחנו סוגרים את הסיפור. לכאורה, יוצא שבעצם תשובה, זה לא מסתדר עם החוכמה, כי החוכמה אמרה תמות. זה לא מסתדר עם הנבואה, כי הנבואה אמרה רשעים תרדף רעה. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, בוא בוא בוא, אנחנו מתחת השולחן נעביר את זה. בדברים אני... מה זה, זה לא נשמע ויתור? שאדם בא ואומר חרטה, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. תחרה את מה שעשיתי, ועושה תשובה, והקדוש ברוך הוא מוחל לו. התשובה היא שזה לא ככה. אני אקדים עוד הקדמה. שאלה נוספת. מה העניין של חודש אלול, חודש התשובה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור? הרי לכאורה זמן תשובה זה כל השנה. כל השנה אפשר לעשות בתשובה. אם אדם חוזר מה זה, תשובה זה מצווה עונתית? זה לא עונתי. אם אדם עושה תשובה בטבת, אדם עושה תשובה בשבט, זה גם תשובה.
מה העניין דווקא חודש אלול? מה העניין עשרת ימי תשובה? מה העניין יום הכיפורים עוד יותר? מתעצם ומתעצם עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. מה, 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 מה עוד יותר? מה עוד יותר? מה? מה יש כבר עוד יותר? אדם עשה תשובה, מתקבל גם בשבט, גם בטבת. מה קורה פה פתאום? מה קורה עכשיו שפתאום בעשרת ימי תשובה דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, יום הכיפורים בכלל, או אין בכלל מקטרק? מה, מה, מה קרה? מה קרה? מה, פתאום כל הכללים של האי ויתור שכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, חס ושלום ותרו מאב, מה הכללים האלה הולכים ומתפוגגים? מה קורה? התשובה היא, חז"ל אומרים, חשב הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים, שיתף לו מידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא בתחילה רצה לברוא את העולם במידת הדין. הקדוש ברוך הוא רצה שבני אדם ימצאו את כל הכוחות שלהם, ואז יעברו על שכרם באופן המופלא ביותר, באופן הפלאי ביותר. מכיוון שאם האדם נהיה צדיק והוא מסודר גם במידת הדין, אין למעלה ממנו. אין. אם גם מידת הדין מצדיקה את הבן אדם, וגם מידת הדין באה ואומרת, הבן אדם הזה צדיק, מה יש יותר טוב מזה? הקדוש ברוך הוא ראה, לא, לא, לא. יצר לב האדם רע מנעוריו, לא. חייבים לשתף מידת הרחמים. נו, אז מה? גם נקרא לזה ויתור. הרי אם אתה לא הולך עם הדין, אתה מוותר. אם אתה לא הולך עם מידת הדין, ואתה משתף פה רחמים, לכאורה זה נשמע ויתור. אבל מה התשובה? כיוון שהעולם לא יכול להתקיים בלי זה, זה לא נקרא ויתור. ואין לו לזה המחשה, ניקח למשל לשם המחשה. אדם שחייב מלכות, חייב 39 מלכויות. עומדים אותו, עומדים את הכוח שלו, את היכולת שלו, ורואים הבן אדם הזה לא יכול יותר מ-30 מלכויות, 25 מלכויות, הוא לא ימות, ימות. רופא בא ועומד אותו, רואה את הלחץ דם שלו, את הסוכר שלו, יש לו בעיות רפואיות כאלה וכאלה, יותר מ-25 מלכויות הבן אדם הזה ימות. טוב, מה פוסקים לו? 25 מלכויות. אני שואל, זה נקרא שוויתרו לו? במקום 39, 25 זה נקרא ויתור? זה לא נקרא ויתור, כי בלי זה הוא ימות, זה לא נקרא ויתור. מה זה נקרא ויתור? ויתור נקרא, אם הוא באמת יכול לקבל 39 מלכויות, יש לו גוף חזק, בריא, יכול לקבל 39 מלכויות, ובכל זאת, בא הדיין, אומר, נוותר לו, אין יהודי נחמד, יש לו זקן יפה, נוותר לו, מסכן, במקום 39, ניתן לו 30. זה ויתור, מה אתה מוותר? הבן אדם הזה יכול לקבל 39 מלכויות, אתה נותן לו 30, זה ויתור. אבל אם האדם לא יכול לקבל 39 מלכויות, אין לו יכולת לקבל יותר מ-25, זה לא נקרא ויתור. עכשיו שימו לב. חשב הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ראה שאין העולם יכול להתקיים, שיתף לו מידת הרחמים. זה לא נקרא ויתור, כי העולם לא יכול להתקיים. ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים. אז מה, זה לא ויתור. זה כמו בן אדם שלא יכול לקבל 39 מלכויות, כי אם הוא יקבל אותם הוא ימות. אז כמו שהסברנו, זה לא נקרא ויתור, מכיוון שהוא לא יכול לקבל את זה. יוצא שבעצם שיתוף מידת הרחמים זה לא נקרא ויתור. זה קיום העולם. ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים, אז זה לא נקרא ויתור. לפי זה עכשיו יובן הכל היטב היטב. באמת, חודש הרחמים הוא חודש סליחות. וזה מתחיל להיות עוד יותר רחמים ועוד יותר רחמים. אם ניתן את זה במילים לשם מושאלות, בחודש אלול למשל יורד טון של רחמים. בעשרת ימי תשובה יורד 2 טון של רחמים. זה ימים יותר של רחמים. דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קראו. ביום כיפור 3 טון של רחמים. או, זה יום רחמים וחמלה, ים של רחמים. עכשיו, מה תגיד? כל השנה אפשר לעשות תשובה כמו ששאלנו. מה נשתנה הימים האלה? אומר רבי צדוק מלובלין בספר צדקת הצדיק, אומר רבי צדוק מלובלין שעל אדם שעושה תשובה יש קטרוג. הרבה פעמים המקטרג מקטרג,
לא צריך להעמיס עליו עוד ניסיונות, הוא לא עומד במבחני אמת, זה עדיין לא ברור שהוא חזר בתשובה, זה יכול להיות שזה סתם וככה וככה, זה לא מכל הלב, זה לא באמת, וצריך להעמיס עליו עוד ועוד ועוד ועוד. יש קטרוגים על התשובה של הבן אדם. עכשיו, מה עושה הקדוש ברוך הוא בחודש אלול? מפטר את המקטרגים, לא לגמרי. מתי מפטרים את המקטרגים לגמרי? כיפור. כמו שאומרת הגמרא, יש שסה ימים בשנה. והשטן עולה כמה? שין סמך דלת. לומר לך שביום כיפור אין כיתרוג. יש יצר הרע בכיפור. לא כמו שאנשים אומרים אין יצר הרע. יצר הרע יש בכיפור לעשות עבירות. אבל אין כיתרוג. כיתרוג אין. ביום הזה אין מקטרג שאומר, מי שעושה עבירות ביום כיפור, אז במוצאי כיפור השטן בא ומקטרג עליו. ביום כיפור אין כיתרוגים. אין מקטרג. זאת אומרת, שביום כיפור הקדוש ברוך הוא לגמרי מוחק את המקטרג. מה קורה באלול? באלול הקדוש ברוך הוא מוריד את המקטרגים החזקים, אלה המפולפלים, אלה המקטרגים שיודעים איך מתחת האדמה למצוא קטרוג. הקדוש ברוך הוא משאיר את העורכי דינים האלה המתחילים, אלה את העורכים המפולפלים, הקדוש ברוך הוא מעיף אותם ביום כיפור. אתם לכו הביתה, אתם תבלבלו את המוח, תעזבו, משאיר את העורכי דינים בעשרת ימי תשובה. הקדוש ברוך הוא מסלק עוד יותר, מביא רק את העורכי דינים האלה שבכלל רק אתמול התחילו לקבל את החצי תואר הראשון. ביום כיפור, בכלל, אין כל העורכי דינים, כל העורכי דינים של השטן, כולם מסתלקים. אין שום כיתרוג. עכשיו, מה תשאלו אותי? ויתור? זה לא ויתור. למה? חוזרים לנקודה. כי אין העולם יכול להתקיים בלי זה. פשוט מאוד, העולם לא יכול להתקיים מבלי שהקדוש ברוך הוא יסדר מערכת זמנים שכזו, שבחודש אלול הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים החזקים, בעשרת ימי תשובה הקדוש ברוך הוא מסלק גם את המקטרגים היותר חלשים, וביום כיפור הקדוש ברוך הוא מסלק את כל המקטרגים לגמרי. זה לא ויתור. למה זה לא ויתור? בגלל שלא יכולים לעמוד בלי זה. וכיוון שאין לנו אפשרות לעמוד בלי זה, אז העולם לא יתקיים. אז זה לא נקרא שהקדוש ברוך הוא מבטל. זאת אומרת, שאדם בעצם צריך לקפוץ על המציאה של החודש הזה. צריך פשוט לקפוץ על המציאה של החודש הזה, שבו הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים, את המקטרגים האלה העזים, המפולפלים, אלה הערמומים שיודעים איך למצוא על האדם דינים מתחת האדמה ולקטרג עליו, ולמצוא דופי וללמד עליו רק חובה. אותם הקדוש ברוך הוא מסלק בחודש אלול. כמה כדאי לבוא בחודש הזה לנסות את התשובה שלנו. כמה כדאי לבוא בחודש הזה לנסות את התשובה שלנו ולראות איך אנחנו באמת עושים תשובה בזמן הזה. וכן הלאה, ככל שהימים הולכים וזה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור. יהיו כל ימיו בתשובה. כן, כל ימיו בתשובה זה נכון. אבל אלול עוד יותר, עשרת ימי תשובה עוד יותר. למה? דרשו השם. דרשו השם, בי מצאו. למה בי מצאו? כי אין מקטרגים. זה אומר רבי צדוק מלובלין, אין מקטרגים. הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים. לפי זה, אנחנו נבין עוד כמה דברים. יש מה שנקרא שעת רצון. מה זה שעת רצון? ידוע, יש שעות רצון בזמן עמוד השחר, יש שעות רצון בזמן מנחת שבת, זה זמן של שעת רצון. יש זמנים שהם שעת רצון. מה זה שעת רצון? הקדוש ברוך הוא עכשיו אני במצב רוח טוב, אני לא במצב, לך לאבא שלך או לאיזה מישהו שאתה רוצה משהו, תחפש אותו בזמן שיש לו מצב רוח טוב. גם בן אדם שרוצה איזה משהו מאבא שלו, רוצה איזה משהו מאיזה נדיב, רוצה משהו מאיזה מעמד, תמיד הוא הולך בזמן שהוא רואה את הבן אדם הזה במצב שיש לו מצב רוח טוב, מצב שהבן אדם הזה באמת יש לו שמחה, אז הוא מנצל את ה... מה שייך אצל הקדוש ברוך הוא שעת רצון לתפוס אותו בשעת מצב רוח טוב? אלא זה כמו על אותו רעיון, גם זה התיישב. היות ועם ישראל לא יכול להתקיים בלי שעות רצון. נכון ששעות רצון זה זמן שהקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים. כשיש שעת רצון, הקדוש ברוך הוא מסלק את הקטגורים. תגיד לי, נו, זה ויתור? שוב חוזרים לאותו תשובה. חוזרים לאותו תשובה. היות והעולם לא יכול להתקיים בלי זמני רצון מסוימים כאלה וכאלה,
אז חוזרים לאותו תשובה. עכשיו הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שאין העולם יכול להתקיים, שיתף לו מידת הרחמים. זה לא ויתור, עליו שמידת הרחמים היא נוגסת ממידת הדין, היא אוכלת ממנו, אבל זה לא נקרא ויתור, כי העולם לא יכול להתקיים. זה כמו אדם שלא יכול לקבל 39 מלכויות. אם הוא יקבל 39 מלכויות הוא ימות, אתה הורג אותו. אז אתה נותן לו רק 20 מלכויות. זה לא נקרא שוויתרת לו. כי אם תיתן לו 39 הוא ימות, זה נקרא ויתור. אותו הדבר, גם, לפי זה גם יובן עוד, תפילה. תפילה מבטלת גזרה. אותו שאלה, איך מבטלת גזרה? אם מגיע לך על פי הדין, שאתה צריך להיענש, אתה צריך להיענש. מה עכשיו, תפילה לכאורה, זה, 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 זה סותרת מידת הדין. אם מידת הדין קבעה שכך מגיע לך, וזה לטובתך, זה התיקון שלך, וזה מאהבה שהשם אוהב אותך, מה עכשיו אתה בא מתחנן על נפשך, תבטל מעלה את הגזרה? אז שוב, כמה זה מתורץ יפה. גם זה, היות ואין העולם יכול להתקיים בלי זה, אז זה לא, זה לא נקרא ויתור. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול להתקיים בלי מצב שבני אדם יתפללו ויבטלו גזרות, אז שוב חוזר שזה לא ויתור. ויתור זה כשאפשר בלי זה. אתה יכול לעמוד באלף בית גימל ואני מבטר לך. זה נקרא ויתור. אבל כשמגיע מצב שאתה לא יכול לעמוד בו, זה לא נקרא שוויתרת לך, כי בלי זה אתה תבוט. אין לך, העולם לא יכול להתקיים, זה לא נקרא ויתור. באמת לגבי העניין הזה של התשובה של התפילה. שבזה שאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא שיבטל מעליך את הגזרה, הקדוש ברוך הוא ככה סידר וככה קבע שתפילה מבטלת גזרה. מה תגיד, זה ויתור? לא. ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול להתקיים בלי זה, לכן הקדוש ברוך הוא סידר את זה. במילה זה לא נקרא ויתור. לפי זה גם יובן עוד, יש מדרש שאומר, אמר הקדוש ברוך הוא, עשו תורה ומצוות בעולם הזה, שבעולם הזה אני מקבל שוחד, ולעולם הבא אינני מקבל שוחד. כך אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מקבל שוחד, כן, שוחד של תשובה, מצוות, מעשים טובים, הקדוש ברוך הוא מקבל שוחד. איך מקבל שוחד? שוחד, יש לך מילה יותר סותרת את הצדק כמו שוחד? שוחד זה המילה שסותרת את הצדק. אבל התשובה, שוב כמו שאמרנו, כמה זה מתיישב טוב, היות ואין העולם יכול להתקיים בלי זה, זה לא נקרא שאני נוגס את מידת הדין. לנגוס את מידת הדין פירושה כשהעולם יכול להתקיים בלי זה. אבל אם העולם לא יכול להתקיים, אז זה כמו שאמרנו, זה כמו שאתה נותן לבן אדם 20 מלכויות במקום 39, כי הוא לא יכול לקבל את זה, הוא ימות. אז זה לא נקרא שאתה מוותר לו, מכיוון שבלי זה הוא לא יהיה, הוא לא, אי אפשר לעמוד בזה. אז במילה, כמה דברים פה מתורצים לנו ברעיון הזה, ש... מידת החסד והרחמים שיש בחודש הזה הם מפני שאי אפשר בלי זה. לפי זה גם נבין כמה זה חיוני לנצל את החודש הזה. זה חמצן לתשובה. כדי שהתשובה תתקבל חייבים לעשות תשובה דווקא ביותר בחודש אלול. זאת אומרת, גם אדם שעשה תשובה בטבת, גם אדם שעשה תשובה בשבט, גם אדם שעשה, צריך לחזור ולעשות תשובה באלול. וגם אדם שעשה תשובה באלול, יחזור ויעשה תשובה בעשרת ימי תשובה. וגם אדם שעשה תשובה בעשרת ימי תשובה, יחזור ויעשה תשובה בכיפור. למה? מכיוון שכל פעם ופעם, הקדוש ברוך הוא מוריד יותר מקטרגים. כל, באלול, יורדים המקטרגים, כמו שאמרנו, החזקים, המקטרגים בחודש, בעשרת ימי תשובה, אז יורדים המקטרגים פחות. גם אדם שעשה תשובה כל השנה יגיד, מה, כבר עשיתי תשובה בשבט, כבר עשיתי תשובה בטבת, עשיתי תשובה חזקה מאוד, מה עכשיו עשיתי תשובה באלול? או אדם שעשה תשובה באלול, מה צריך בעשרת ימי תשובה? עשיתי כבר בעשרת ימי תשובה, מה צריך בכיפור? התשובה היא, ודאי שתשובה מועילה גם בטבת גם בשבט, אבל כמו שאמרנו, מה קורה באלול? אלול הקדוש ברוך הוא מוריד את המקטרגים החזקים, המפולפלים, אלה שמחפשים ויודעים איך למצוא מידת הדין באדם, למצוא את חובתו של האדם, כמו שאומר רבי צדוק מלובלין, יש מקטרגים על התשובה, בחודש אלול הקדוש ברוך הוא מוריד אותם. אין, אתם לא מקטרגים בחודש הזה, הביתה.
בעשרת ימי תשובה הקדוש ברוך הוא מוריד גם את המקטרגים היותר חלשים, פחות פקחים, שלא יודעים כל כך למצוא מידת הדין. לכן, גם אם עשית תשובה באלול, עדיין אתה צריך לעשות תשובה בעשרת ימי תשובה. למה? כדי להיות נקי לגמרי. יכול להיות שאתה יצאת נגד המקטרגים האלה שמחפשים אותך יותר מדי, יותר מדי. אבל בעשרת ימי תשובה אתה צריך לעבוד גם מול מקטרגים שלא כל כך מחפשים אותך, שהדברים הם יותר פשוטים. ביום כיפור אתה צריך עוד פעם לחזור ולעשות תשובה. למה? כי ביום כיפור הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים לגמרי, ואין שום קטרוג בעולם. לכן תנצל את היום הזה, תיפול על היום הזה, כדי שביום הזה שאין מקטרגים כלל וכלל, יש סיכוי שהתשובה שלך תעבור הרבה יותר. גם אם היא לא עברה באלול, גם אם היא לא עברה בעשרת ימי תשובה, סיכוי גדול שהיא תעבור בכיפור, כי בכיפור הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים לגמרי. כן. יפה, כיוונת לנתיבות שלום מסלונים, הוא מעריך בזה מאוד מאוד. כן, כן, כן. כשאדם בכוונה הזו באמת מקבל טהרה גדולה מאוד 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 מאוד. ולכן מה שצריך בחודש הזה, א' כל להיות בשמחה, זה דבר ראשון. דבר ראשון להיות בשמחה, בלי לחץ, בלי עצבנות, בלי מתח. למה? מכיוון שאדם שנמצא בלחץ, בעצבנות, במתח, הוא מהר נופל, מהר נשבר, לא מחזיק מעמד. קודם כל צריך להבין שהחודש הזה זה חודש של אהבה. אני לדודי ודודי לי, סימנו של החודש בתולה, הוא סימן של אהבה, אהבה של כנסת ישראל, כמו שמעריך שלמה המלך בשיר השירים, לדמות את האהבה של כנסת ישראל לאביהם שבשמיים, לחולי האהבה. וגם הרמב״ם כותב שכיצד צריכה להיות אהבתו של האדם לבוראו, כמו אדם שחולה אהבה, שלא יפסיק לחשוב על חשוקתו באוכל, בשינה, וכל הזמן. זאת אומרת, החודש הזה הוא חודש של אהבה, כך שדבר ראשון צריך לגשת לחודש הזה באהבה, בשמחה, לדעת, זה חודש שהקדוש ברוך הוא כאן בא לקראתנו, בא להביא אותנו לתכלית, לייעוד ולמטרה שלנו בקלות יותר. כל השנה, כן, כל השנה אתה צריך לעבוד קשה מאוד. כל השנה אתה צריך ללכת עם עגלה על חצץ בשביל להסיע את העגלה. בחודש הזה הדרך סלולה יותר. אתה יכול לרוץ עם העגלה, יש לך סייעתא דשמיא, אין מקטרגים. הקדוש ברוך הוא מסלק את המקטרגים. ולכן כשאין מקטרגים, ושוב כמו שאמרנו, זה לא ויתור, מכיוון שהעולם לא יכול להתקיים בלי זה. כשהעולם לא יכול להתקיים, זה לא נקרא ויתור. כמו שמידת הרחמים השתתפה למידת הדין, וזה לא נקרא שהיא נגיסה ממידת הדין, כיוון שהעולם לא יכול להתקיים בלי זה. לכן גם אם בחודש הרחמים, בחודש אלול באים מתוך קופצים לרחמים, זה לא קופצים לויתור, קופצים למצב של אי אפשר בלי זה. ולכן, כיוון שאי אפשר בלי זה, אז צריכים לבוא לזה בשמחה, צריכים לבוא לזה באהבה, מתוך תחושה שהקדוש ברוך הוא כאן יצר בשבילי יצירה מיוחדת, זמן מיוחד, שבו אני יכול לבוא ולהגיע לייעוד ולמטרה שלי ביתר סדר. וכמובן שזה הכנה לעשרת ימי תשובה. כמה שאדם בחודש אלול מנצל את החודש, כמה משתדל בחודש אלול כמה שיותר לקבל איזושהי קבלה, כמו שנדבר על זה בעזרת השם בהמשך שיעורים הבאים. אדם שמקבל איזושהי קבלה, שהוא מוכיח באמת, מבטא את ההשתנות שלו בחודש הזה, אז הביטוי הזה הוא נותן לאדם הרבה סניגורים. ראשית כל, זה מראה שהאדם מאמין במשפט, וזה כבר סניגור הכי גדול. הנני נשפט אותך על אומרך, לא חטאתי. עצם העובדה שאדם מודה שחטא ומאמין במשפט, זה כבר סניגור הכי גדול. כך אומר רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה. עצם העובדה שאדם מודה שיש לו את החטאים, ומודה שהוא צריך לעשות תשובה, ומודה שיש דין ויש דיין, אין מקרה בעולם, העולם לא הפקר, יש השגחה, יש מידת הדין,
יש לו איזושהי יראה, כמו שאמרתי פעם לאיזה מישהו שהיה בחודש שילול מבוהל, מה אני עושה, אני לא מספיק, אני לא עושה, ואני לחץ ולחץ ולחץ ולחץ. אמרתי לו, תשמע, קודם כל, עצם זה שאתה בלחץ תהיה בשמחה. למה? כי למה אתה בלחץ? אתה מאמין, יש לך אמונה שיש דין, יש דיין, יש ראש השנה, יש יום הדין, אתה מאמין בכל דברי חז"ל, אחרת לא היית בלחץ. אז כבר בגלל זה אתה יכול להיות רגוע, כבר בגלל זה אתה צריך לשמח את עצמך שאתה ברוך השם יהודי מאמין, יהודי מאמין במשפט של הקדוש ברוך הוא, בדינו של הקדוש ברוך הוא, מאמין. עכשיו במילא כבר הדרך קרובה אליך, אם אתה כבר כל כך מאמין שיש בורא עולם ויש משפט, אז תאמין שיש תשובה. מה אתה בלחץ? תאמין שיש תשובה, ותאמין שתשובה מועילה. אתה ברוך השם בגדר מאמין. החודש הזה, כמו שאמרנו קודם, ברוך השם יש לנו זכות שאנחנו יושבים בליל א' באלול ומתחילים כבר לדבר על החודש הזה עוד בראש חודש. יש לפנינו את השבתות היקרות של החודש אלול, שהם בעצמם כבר מחפרים עוון. אל תקרי שבת, אל תקרי מחללו, אלא מחול לו. אפילו עבד עבודה זרה, מוחלים לו. וכבר מתחילים עם השבת הראשונה של חודש אלול. זה חשוב מאוד. כבר בשבת הזו כמה שיותר להתעצם, יותר בתורה, פחות דברים בטלים, יותר לשמור את השבת בשמחה, להסיר עצב, להסיר דאגה, להסיר יגון. כמה שיותר לשמוח ביום שבת, כמה שיותר לדקדק בהלכות שבת, שזה כמובן העיקר. אז זה הכנה גדולה ונפלאה, הכנה עצומה לראש השנה, מכיוון שזה השבתות, כמו שמובא בספרים הקדושים, הם הכוח של כל השבוע. כשאתה למשל עכשיו שבת פרשת שופטים, אתה תשמור אותה בקדושה וטהרה, זה ייתן לך כוח לכל השבוע הבא של חודש אלול. אחר כך פרשת כי תצא, פרשת כי תבוא, מצווים וילך. זה ייתן לך כוח לכל השבועות של חודש אלול להיות חזק בהם. שבת זה המנוע של כל השבוע. אז יצא לנו השנה, יצא טוב שהשבת זה שבת הראשונה של תחילת חודש אלול, שכבר יש לנו את המנוע המצוין לתחילת החודש. כי צריכים להבין, החודש הזה לא ניתן כאופציה. כמו שאומרים לבן אדם, תשמע, בוא תשלם מיסים, יש לך זמן, 30 יום לשלם מיסים. הוא לא חייב לבוא ביום הראשון, ולא חייב לבוא ביום השני, ולא בשבוע הראשון, ולא בשבוע השני. אף אחד לא יגיד לו, למה באת ביום האחרון? למה באת? מה אכפת לך? נתת לי 30 יום, באתי ביום ה-30, מה? יש לך בעיה עם זה? חודש אלול לא ניתן כאופציה, שאם לא יצא לך לבוא ביום הראשון, לא יצא לך בשבוע הראשון, כמו שאמרנו קודם. המקדים נזכר. כמה שאדם מקדים, נזכר. כמה שאדם בא ראשון, כי כל החודש הזה כולו נועד להמשיך רחמים, לתת ביטוי ליישום שלנו לאיזה קבלה מסוימת, אפילו קבלה קטנה, להראות שבאמת אנחנו יש לנו את הנכונות להשתנות. אז כמה שיותר נבטא את זה ב-30 יום ולא ב-29 יום, או ב-29 יום ולא ב-28 יום, כל יום נוסף שאתה מבטא, נותן ביטוי לקבלה שלך, ליישום של הרצונות שלך להשתנות, אז פועל לטובתך לראש השנה, ליום הדין. לכן, נשתדל בחודש הזה, השם יעזרנו, אנחנו תפילה לקדוש ברוך הוא, שיעזור לנו באמת לנצל את החודש הזה לתפילה, לאמונה חזקה, ונשתדל בכל כוחנו לעשות את רצון השם יתברך, ונזכה לתכלה שנה וקללותיה, לתחל שנה וברכותיה, נזכה לבשורות טובות, גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.